הפרשיות שקוראים בשבתו של בין המצרים מוזכרת ארץ ישראל. למה? כי זה חשוב מאוד לתקן את החסרון של וימאסו בארץ חמדה. בני גד ובני ראובן גלו ראשונים. אומר המדרש, נחלה מבועלת בראשיתה ואחיתה לא תבורך. לכאורה אתה רואה זריזות, הם רוצים להתיישב בארץ ישראל ראשונים, אבל מזה שאתה רואה שהם גלו תחילה, זה מראה שהקשר שהם בארץ ישראל הוא הכי חלש. השרשרת תמיד מתנתקת בחוליה החלשה שלנו. יתת באב, הכינו על דבר הצינו את ארץ ישראל, יתת באב נגרמו לנו כל מיני חורבנות. בית ראשון חרב, בית שני חרב, ביתר חרבה, ירושלים נחרשה. הכל בתשעה באב. למה? זה מראה על חוליה חלשה. תמיד כשמותחים שרשרת והיא נקרעת, אז בחוליה החלשה יהיה נקרעת. ולכן בני גד ובני ראובן, הם הפסידו את ארץ ישראל, לא מעלה, אלא חסרון. יש בהילות ויש זריזות. נחלה מבועלת בראשיתה ואחריתה לא תבורך שגלו תחילה. אילו זה היה זריזות, שזה מעלה שלהם, שרצו להתיישב בארץ ישראל ראשונים, אז לא היה קורה הדבר הזה, להפך היה, הם היו נשארים יותר בארץ ישראל. למה? הם רצו בארץ ישראל בתור עניין של פרנסה. בני גד ובני ראובן מקנה רב היה להם, והם רצו את ארץ המזרחית, שהיא פחות קדושה. לא הבינו שמעלת ארץ ישראל זה הקדושה. הם לא הבינו מספיק. אם לא הבינו מספיק, אז זה לא טוב. אם הם לא מבינים מספיק מהי מעלת ארץ ישראל, אז לא מחוברים אליהם. ארץ ישראל היא לא מולדת, ארץ ישראל היא ארץ רוחנית, ולכן היא זורקת מכאן כל מיני אנשים, יותר מכל מדינה אחרת, יש יורדים מישראל בערך מיליון איש, וגם מושכת בצורה לא נורמלית, כי ארץ ישראל זה לא ארץ טבעית, זה ארץ רוחנית. אבל אנחנו ננסה להבין כאן, פרשת השבוע כתוב חידוש, שגם הגויים יודעים מה זה ארץ ישראל. כתוב פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם, כתוב כאן. צילונים יקראו לחרמון סריון, והם אומרים יקראו לו סניר. אומר רש"י, מקום אחר בו אומר, ועד הר סיון הוא חרמון. הרי לו ארבעה שמות, למה הוא צריך להיכתב? בשמה כותבת התורה מספרת לנו, זה קורה לו כך, זה קורה לו כך, מה זה מדהים אותנו? מה אכפת לנו מה שקוראים לזה? להגיד שבח של ארץ ישראל, שהיו ארבע מלכיות מתפארות בך. זו אומרת על שמי יקרא, זו אומרת על שמי יקרא. אני שואל, מאיפה יודע גויים מה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל. אומר לנו הכוזרי כבר, עוד לא רק ארץ ישראל, אנחנו נראה את כל ההיסטוריה, אנחנו נראה דברים נפלאים. כתוב במדרש, 31 מלכים שיהושע נרצח כשכבשו את ארץ ישראל, 31 מלכים, מאיפה הם היו כאן? אומר המדרש, כל עם שלא היה לו חלק בארץ ישראל, הוא לא נקרא מדינה, הוא לא כלום. כתוב גם כן בחרם, שאחד מעל בחרם, ויקח וירא בשלל, הדרת שיעף, בגד מבבל. אומר המדרש, מוסה כאן בבבל, עוד פעם לא היה אימפורט או אקספורט, מה שיש היום, כי יש לנו את האפשרות. איך יש כאן הדרת מבבל, זאת הגמרא, בגלל שכל מדינה ומדינה שלא היה לה חלק בארץ ישראל היא מרגישה את עצמה לא כולה. איפה אנחנו רואים שהגויים מכירים את ארץ ישראל, יודעים מה זה ארץ ישראל, מה זה? אומר כאן הכוזרי, ראה, כמה השתדלו האבות לגור בה, בעודנה ביד עובדי עבודה זרה, כמה השתקעו עליה ברחקה מנת שדאגו לה לעצמותם עליה, כמו שמצאנו יעקב, יוסף, רוצים לקבר שם, כמה התחנן משה. אבל זה לא חידוש. לא, היהודים ידעו בגלל דבר האלוקים. התבונן כמה השתדלו בני אומות אחרות, פרס, הודו, יוון ועוד. מאיפה הם יודעים? אנחנו רואים בארץ ישראל, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, שכמה לפני שזה היה טורקים כאן, אז כל מיני מדינות ניסו כאן לקבל חלק. יש בירושלים באופן מיוחד הרבה שכונות על שמות של כל מיני ארצות. יש מושבה יוונית, מושבה גרמנית, מגרש רוסים, גבעה צרפתית, מושבה אמריקאית, כל מיני מקומות.
שהגויים רצו כאן חלק. הם, יש ככה, הם מכירים את ארץ הנפש, מה זה ארץ ישראל. הם גם מכירים את ירושלים. ירושלים, אנחנו רואים יותר מכל מקום אחר בעולם, כל מיני אנשים באים לירושלים. הכנסיות בירושלים, בעוונותינו, יותר מאשר בכל מקום אחר יחסית את השבילים. כמה נוצרים יש בירושלים? מה הם עושים פה בירושלים? בית המקדש, איך זה בנוי? בית המקדש נחרב. מה נמצא אחרי בית המקדש? הייתה כנסייה נוצרית, ובאו מוסלמים, והם בנו על זה. הנוצרים בנו על מקום המקדש כנסייה, ועליה בנו המוסלמים, זה מה שעכשיו הם... מאיפה עובדים על מקום המקדש? אומר, פרה, סודו ויוון, הקריבו בקורבנות, נשמע, מתפללו באדם בבית הגדול הזה. כמה ממון פיזרו על המקום ההוא? אם כי היו בני דתות אחרות. ותראה כמה מכבדים את הארץ גם היום, אם כי פסקה השכינה מראות בה, שכן כל הכיתות הדתיות עולות לרגל אליה עוד היום ומכבדות אותה. רק אנחנו נמנעים מזה מחמת הגדות והשיבוף. הוא גם שם לב לנקודה הזאת, נראה תקף עוד יותר. הוא אומר שזה עוד בהתחלת הבריאה כבר הרגישו את העניין הזה. הוא מביא כאן, על הארץ ההיא נפלה קינה בין יצחק ובין ישמעאל. יצחק מילא, אבל מה ישמעאל יודע מזה? לסוף נדחה ישמעאל ביותו כפעם, ואם כי נאמר אם ברכת אותו ובאת אותו מאוד מאוד. לא נברך כי בטובת בעולם הזה. אולם ביצחק נאמר ואת ביתי אקים את יצחק. אז הוא אומר, בארץ הזאת נפלה קינה בין יעקב ובין עשיו, כדבר הבכורה. הוא אומר שזה, בארץ ההיא לא ספק. אז ככה נראה, נסתכל ככה. העולם מכיר, הגויים יודעים שיש שארץ ישראל זה דבר חשוב. עובדה היא, אנחנו לא מחפשים לא בסעודיה ולא באיטליה שום דבר. הם מחפשים בירושלים, ולא סתם מחפשים בירושלים, מרגישים בירושלים, עד כדי כך שיש סינדרום ירושלים, יש דבר מעניין מאוד, סינדרום ירושלים. גויים שבאים לירושלים, הקדושה של ירושלים פועלת עליהם כל כך קשה, הם לא מוכנים נפשית, כיוון שהם לא בנויים לכך. הנשמה הגויית, יהודי בא לירושלים, יהודי בא לירושלים, כשיהודי בא לירושלים, אז זה המקום הטבעי שלו. אבל גויים שבאים לירושלים, הנשמה שלהם מרגישה את זה בצורה חריפה מאוד, והרבה מהם משתגעים. עד שכדי כך שצריך טיפול רפואי. סינדרום ירושלים זה נקרא. מחלה מיוחדת, שזה סינדרום ירושלים. אצל היהודים לא שמענו את המחלה הזאת, אצל הגויים שמענו. אבל הם מרגישים, פתאום איפה מרגישים? מרגישים את ירושלים, מרגישים את בית המקדש, עובדה ששם הם בנו את המקומות הטומאה שלהם, דווקא מקום המקדש. מי, מי, מי? הגויים, הנוצרים והנוצרים. גם הנוצרים היו בהתחלה, כשהנוצרים היו פה בזמן הצלבנים, הם בנו כנסייה על מקום המקדש. אחר כך באו המוסלמים ובנו את... אנחנו לא הולכים לא למכה ולא לוותיקן. אף מוסלמי לא מחפש בוותיקן קדושה, גם בכל שכן לא היהודי. ואף נוצרי לא מחפש במכה שום קדושה, והיהודים, כולם פה. למה? הנשמה מרגישה שזה ארץ ישראל, הנשמה מרגישה שזה ירושלים, הנשמה מרגישה שזה בית המקדש. אותו דבר גם עם הצדיקים. אף פעם לא כיבדנו צדיקים גויים למוסלמים או נוצרים. את הרבנים שלנו הרבה פעמים היו מכבדים, אתם יודעים על קברות הצדיקים, כמה הם שומרים הגויים על קברות הצדיקים. אפילו הנאצים יימח שמם לא יעזו לנגוע בקבר של החתם סופר, בקבר של הפלא יועץ, הגאון מווילנה. כל מיני גדולי עולם שצדיקים מפורסמים, הנאצים פחדו לגוע בהם. אפילו הנאצים פחדו. אנחנו אין לנו שום יחס של יראת כבוד לשום כבוד, שום כבוד למוסלמי או לנוצרי. אבל הנאצים לא כל כך פחדו, כמו שום... אני מדבר על מה שידוע, דברים של אנשים מסוימים שלא נגעו. הקבר של החתם סופר לא נגעו בו. לא נגעו בו. הקבר של הפלא יועץ לא נגעו בו. הקבר של הגאון מווילנה לא נגעו בו. זאת אומרת ככה, אנחנו רואים שאנשים מכירים את העניין הזה מאיפה, על זה אני רוצה לדבר. ארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש, צדיקים, זה גם כן קשור למה שהכוזרי מספר. הכוזרי מספר שבתחילה המלך לא רצה ללכת לכבד את היהודים, לשאול אותם על דתם. הוא בכלל לא חשב שיש מה ללמוד מהם, הוא ראה אותם מזוזרים. והלך קודם כל אל הפילוסוף המפורסם שמזמנו אל הנוצרים ולמוסלמים
לא אל היהודים. ליהודים הוא לא הלך בכלל, כי לא מצא טעם ללכת על יהודים, הוא ראה אותם כולם מבוזים, שהם מבוזים, מזוזלים. לא מצא שום טעם ללכת לבקש מהם להסביר את התורה שלהם. אבל מה הוא רואה בסוף? שגם הנוצרי מסתמך על היהדות, גם המוסלמי מסתמך על היהדות. כולם מסתמכים על היהדות, אנחנו לא מסתמכים לא על הברית החדשה, לא על הקוראן. הקוראן מסתמך על התורה, הברית החדשה מסתמכת על התורה, לא אנחנו. זה לבד הביא את הכוזרי להבין שהיהדות זה האמת. כולם נתפלים ליהדות, והיהדות לא נתפלת לאף דבר. כולם מכירים את האמת. עכשיו השאלה שלנו היא, מאיפה הם מרגישים את האמת? מה השורש של הרגישה של האמת? האדם למעשה אומר מסילת ישרים, שורשי האמת נמצאים בנשמה של האדם. אז אני רוצה קצת לדבר על שורשי הרוחניות שמכירים. אחר כך נראה שגם בטבע כולם מרגישים את האמת. הטבע גם כן מרגיש את האמת. כמו שחז"ל מספרים לנו, והזכרנו את זה פעם, על האדמה, שהאדמה מרגישה מצדיק ומרשע. כשקין רצח, האדמה רועדת תחתיו, מגרשת אותו. כשיעקב אבינו, אנחנו בתשעה באב, לוקחים את האבן, שמים תחת לראש כדי לזכור את הסיפור הזה עם יעקב אבינו. כשיעקב אבינו יוצא מארץ ישראל, הוא מבין שזה סימבול, שהוא יצטרך לצאת לגלות, הוא יוצא לגלות, זה סימן שגם בניו ילכו לגלות. לכן הוא לוקח אבן, שם מראשותיו, לא קר ולא דבר רע, אלא אבן. למה? הוא רוצה להרגיש כבר בזמנו, הוא ראה את העניין הזה שתהיה גלות בעתיד, אז הוא עושה סימן להכיר את העניין של הצער, וגם הוא מצטרף אל הצער, לוקח אבן, מראשותיו. אומרים חז"ל שאבנים רבו זו את זו, רוצות לשכב תחת הצדיק, עד שקדוש ברוך הוא עשה אותם אבן אחת. אבל זה פלא, מאיפה הם יודעים? הרוחניות מרגישה, אנחנו נדבר, האדם אחר כך נדבר יותר. זה האדמה מרגישה, שהאבנים מרגישים מצדיק. כשבא רבקה לשאוב מים, המים עולים לקראתה. המים מרגישים שיש כאן צדיקה והם עוזרים לה. ראינו את זה אצל רבי יצחק זילבר בסיפור האנשים, שכל ספר שהוא היה צריך לצאת, תמיד היה בא לקראתו הספר. אותו היה, שם את היד בארון, תמיד היה מצליח לתפוס את הספר הנכון, היה פותח את זה במקום שצריך. ככה הם סיפרו לי התלמידים שלו. אני יודע בפונוביץ' שהיה דבר כזה. היה אחד מהתלמידים שמתמיד עצוב, הוא לומד מ-6 בבוקר עד 10 בלילה, בדיוק, עצוב, בלי הפסקים. רק הולך, היה מתמיד מצוין. ושם בפונוביץ', מתמנים אומנם לא היה כל כך הרבה כמו היום, היה רק 350 תלמידים, אבל הספרים מפוזרים על הסטנדרים, תמיד הוא ידע ללכת אל הספר הנכון. רק, אתה, הספרים פה ידעו ללכת אליו. ככה זה, הם מרגישים את האמת. אנחנו רואים את הדברים הללו בכמה כיוונים. העץ של אברהם אבינו ידע להבחין מצדיק מלא צדיק. כתוב, ישענו תחת העץ, העץ המפורסם, כמו שהזוהר אומר, מה היה שם העץ הזה? אם היה צדיק, אז העלים היו מסתדרים לרוחב, כדי שיהיה צל טוב, לא השמש לא תפגיע לו. כשלא היה צדיק, רשע, העלים היו עומדים בצורה זקופה, כך היה נוצר חלל, והשמש הייתה מכה על ראשו של הרשע. כך ידע אברהם אבינו מי צדיק מי רשע. עד כדי כך אנחנו רואים דברים נפלאים. הצמחים מגיבים על רצח. בבית חרושת אחד היה רצח. ואיך שכנעו את המשטרה שזה לא מהעובדים של המקום? הציצים לא הגיבו לאף אחד מהעובדים שם. הם איתם לא הגיבו. כי אם היה רוצח, הצרצים היו פה מגיבים. אנחנו רואים דברים נפלאים שיש בבריאה, שהם מכירים את האמת. בעלי חיים גם כן, כל שכן שם בעלי חיים מרגישים את זה, חתו אצל דניאל, הראיות לא נוגעות בו. משה רבינו ואהרון באים לבית של פרעה, יש שם בשער חיות טרף כדי שמי שלא הוזמן לא יכול להיכנס. הם עזבו את המקום שלהם והלכו אחריהם כמו כלבים, כמו כלב שהולך אחרי האדון שלו. חז"ל אומרים ככה, אין אריה נופל על בן אדם אלא אם כן איבד את הצלם אלוקים שלו. אם יש לו צלם אלוקים הם לא יביאו לו.
מתי האריה פוגע בבן אדם שכבר איבד את צלם אלוקים? בעלי חיים מרגישים, דניאל היה ככה אצל משה רבינו זה ככה, וככה אומרים חז"ל. אנחנו מכירים גם סיפורים עם צדיקים ששמרו שבת במדבר, את הסיפור של אריה, הילדים כולם קוראים את הסיפור עם צדיק אחד שנשאר במדבר, והבא אריה לשמור עליו ולקח אותו בשבת, במוצאי שבת אל השיירה שלו. אנחנו רואים שגם הם מכירים את הצדיק, גם הגויים מכירים את הצדיקים. עובדה היא שהם שמרו על קברות הצדיקים בארץ, הערבים שמרו על קברות הצדיקים, ולכן נשארו לנו קברות צדיקים. אנחנו לא הרגשנו אף פעם לשמור על קבר של איזה שייח בעולם, ולא של איזה כומר חלילה, זה לא, הם יודעים, כי האמת נמצאת. עכשיו אני רוצה רק להסביר קצת מאיפה יודעים את זה הגויים. בגמרא כתוב דבר חשוב מאוד. יהיו לו אחד זה מז לך, זה הנשמה של האדם רואה דברים. אם אנחנו רואים שבעלי חיים מרגישים מזה צדיק, כל שכן שבן אדם יש לו עניין בנשמה. הגמרא מספרת לנו כך, כתוב בגמרא כך. אי מאן דמיבי, האדם שמרגיש פתאום פחד, הוא לא יודע למה. הנשמה שלו יודעת, היא משדרת אל ההכרה שלו. אי מאן דמיבי, האדם נופל עליו חרדה בלתי מובנת. צריך לעשות משהו, מה זה, מה התקנה שלו? נקרא קריאת שמע. אם הוא לא רואה, המזל שלו קורה. זאת אומרת, הנשמה משדרת שמשהו לא קשורה, אתה לא בסדר, אז מה תעשה? תחזק את עצמך, איך? תקרא קריאת שמע. אבל אם הוא נמצא במקום התינוקת, הוא שקוע ביותר מדי בחטא, ותיקון וחיזוק על ידי קבלת עול מלכות שמיים לא מספיק, נמשה מדוכתא ד' גם שיעשה שידוד מערכות, יצא מהמקום שלו, הוא נמצא בתוך ד' אמות של האדם, לגבי שבת זה ד' אמות, לגבי קניין זה ד' אמות, לגבי קדושה של מחנה זה ד' אמות, יצא מהמקום, יעשה איזושהי מהפכה בחיים שלו, והיא לא פוחד לעשות מהפכה, יגיד כך, מה יעשה? יאמר כך. העיזים אצל הטבח יותר שמנים ממני, מה זה יעזור לו? יגיד שהעיזים של הטבח יותר שמנים, מה הכוונה? הכוונה ככה, הנשמה של האדם משדרת אתה לא בסדר, תעשה כתיקון, מה התיקון? תקבל אליך עול מלכות שמיים, זה לא מספיק, צריך לעשות מהפכה, אם שהבידוך תדע את זה גם תצא מהסביבה שלך ארבע עמות. ואם אין לך את האומץ לעשות את זה, אז תגיד, העיזים אצל הטבח יותר שמנים ממני, מה הכוונה? אם העולם הזה, התפתמות בעולם הזה זה עיקר, אז אני אשים לב ש... העיזים, ככל שמתפתמת יותר, ישמנה יותר אותה שופטים ראשונה. מי ששקוע בתוך הבלי העולם הזה, הוא יסכור בזה ראשון. אבל איפה התחיל הכל? הנשמה משדרת לבן אדם, יהיו לו חזי, מה זה חזי? הנשמה של האדם רואה ויודעת. פרויד כתב ספר, אני לא יודע מה הספר הזה, ראיתי רק את הכותרת של הספר, את השם של הספר, זה מספיק. שם הספר זה טאבו וטוטם. ואני חושב שהבנתי טוב טוב את כל המהות של הספר. פוך, טוטם וטאבו. לא חשוב, אבל מה? טוטם וטאבו. למה? הוא הרגיש שאנשים כולם יודעים שיש כוח עליון. אפילו הפרימיטיבים באפריקה משתחווים לאיזה כוח עליון, לטוטם. טוטם זה אליל. אלילים. חז"ל אומרים, וזה רבי אל הפיאן הסביר יפה, כתוב ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם השם. שואל רבי אליהו לפיאן, הרי בזמנם של דוד המלך כל העמים היו עובדי עבודה זרה חוץ מעם ישראל. אבל עצם הדבר שאדם מחפש כוח עליון, רק הוא נשאר באמצע הדרך, הנשמה יודעת שיש כוח עליון, הנשמה יודעת שיש בורא עולם. יותר מזה, אנשי המדע שואלים מדוע בן אדם אומר פתאום הלוואי, כשאדם מפליט את המילה הלוואי. הם אומרים, אדם מרגיש שצריך להתפלל למישהו. המילה הלוואי באה לבטא שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא. כל אדם ואדם. יותר מזה, הם קוראים לבן אדם חיה מתפללת. במלחמת העולם השנייה מצאו דבר מעניין, שכל קבוצת אנשים, בין מאמינה, בין אפיקורסית, נופלים פצצות, כולם מתפללים לאלוקים. זאת אומרת, הנשמה יודעת שיש אלוקים. רק מה? אדם מזייף את זה, מחפש את הטוטם שלו, אותו דבר הם ידעו טאבו. מה זה טאבו? בכל תרבות יש דברים אסורים, רק אדם מזייף את העניין הזה. על כל תרבות ותרבות יש שאדם מרגיש, יש דברים שאסור לעשות אותם.
הוא מזיז את החוקים שיהיה מתאים עם הרצונות שלו. אבל עצם הדבר שיש טעם, אני חושב שזה הרעיון, מהשם של הספר הבנתי שזה מה שהפריע לפרויד. מה פתאום? איפה האדם? יש אולי אדם, מה זה נשמה? הנשמה של האדם, לפי בין יהודי בין לא יהודי, יש לו נשמה, והנשמה הזאת מרגישה את הדברים הללו. לכן זה לא פלא שמרגישים את ארץ ישראל, מרגישים את ירושלים, מרגישים את קדושת התורה. וזה חשוב שאנחנו נשים לב, זה מה שהתורה סיפרה לנו כאן, שבארץ ישראל, כל הגויים הרגישו שיש בו משהו מיוחד. ארץ ישראל זה קדוש, זה, לכן כל אחד ואחד רוצה חלק בארץ ישראל, כל אחד רוצה חלק בקדושה. הנשמה של האדם, אם בעלי חיים מרגישים, אם הצומח מרגיש, אם הדומה מרגיש, כל שכן האדם מרגיש. האדם מרגיש את קדושת ארץ ישראל. למשל שבת, היה גוי לפני שהתגייר, הגוי שהתגייר זכה להגיע למדרגה גבוהה מאוד, הוא זכה להיות כמו אברהם אבינו, שהוא נשרף על קידוש השם. אמרו שזה אברהם אבינו חזר בגלגול, שרצה, זה, אברהם אבינו נזרק לכבשן האש ולא מת, כי היה צריך אותו שישאר, שחזר בגלגול, וקראו לו אברהם בן אברהם, הגרף פוטוצקי, מי שיודע, בווילנה היה גרף פוטוצקי שהתגייר, אמרו לו שאפשר להציל אותו על ידי שמות קדושים, שלא יצרפו אותו. הוא לא הסכים, הוא רצה למות על קידוש השם, הוא זכה למות על קידוש השם. כשהיה מגיע שבת, הוא לא היה יכול, בתור גוי, היה מגיע שבת, הוא כבר לא יכול היה להיות רגוע. הוא שאל, שטו את השבתו, סבתא. הוא היה יותר, בפולנית היה צועק, שטו את, מה זה? מה זה שבת? הוא היה לא יכול להיות רגוע. היה מרגיש. אם חז"ל אומרים שפרה הרגישה מה זה שבת, אז זה לא פלא. הסיפור הידוע עם הפרה ששמעה שבת, זאת אומרת הייתה פרה של צדיק, וכמו שהצדיק הרגיש תמיד את השבת, את קדושת השבת, גם היא הרגישה את זה. אנחנו רואים שהנשמה של האדם, ולכן חשוב שנשים לב לארץ ישראל, עד היום, ארץ ישראל זה במרכז כל העולם, וגם עם ישראל במרכז כל העולם. כל העולם יודע שאנחנו צריכים להיות עם הנבחר, ולכן באים אליהם בטענות. זה כל כך לא הגיוני כל מיני טענות שבאים אלינו, אל עם ישראל, מה שכל הגויים. למשל, עכשיו גם כן היה פרשת מרגלים. החליפו רוסיה עם אמריקה מרגלים. גם שם זייפו דרכונים, שם עשו את כל הדברים שישראל עשה. אף אחד לא פצה פה וצפצף, ואף אחד זה לא אכפת. עלינו צועקים. למה? הם מרגישים שאנחנו באמת צריכים להיות סמל ודוגמה. מאיפה הם יודעים את זה? הנשמה של האדם יודע דברים. לכן אמר רב אל הפיאן, שמזרח שמש עד מבואו מעולל שם השם, עצם הדבר שאדם מחפש אלוקים, מחפש כוח עליון, או שמתפלל, זה מראה שהנשמה יודעת את האמת. רק מה? נוח לבן אדם להישאר באמצע הדרך חלילה. אז הוא מחפש עבודה זרה שהוא עושה אותה, ויכול לחסות אותה ולשבור אותה, להתרגז עליה. זה זיוף של הדברים האמיתיים של האדם, אבל זה בכל זאת, זה נובע מהשורש שנמצא בכל נשמה של האדם. לכן התורה מספרת לנו כאן שגם הגויים הכירו את מעלת ארץ ישראל. מה אכפת לנו? לא. זה בא ללמד אותנו דברים גדולים מאוד. לא רק את מעלת ארץ ישראל, זה גם מלמד אותנו את מעלת האדם, שהאדם באמת יודע. לכן חשוב מאוד שאנחנו כשעסקים בין המצרים, מתכננים כעת ליד בית המקדש, נתפלל על חורבן הבית, לחדד את ההרגשה הטבעית שחסר לנו בית המקדש. פה אנחנו צריכים לחדד את זה, כי אנחנו, אם לא נחדד את זה, לא נרגיש, לא נבין את האבלות. היום יותר קשה להתאבל מה שפעם. אנחנו רוקדים ליד הכותל, ומראה שאנחנו שכחנו קצת שזה לא בית המקדש. כותל זה לא בית המקדש, זה בית מקדש חרב. אולי בגלל זה הקדוש ברוך הוא עושה לנו צרות עם הבקר, שנמצאים שם עושים לנו צרות, כדי שנרגיש עדיין את החורבן שנתפלל. ולכן עדיין אנחנו אומרים נחם על ירושלים. השאלה הגדולה ששאלו, באמת שאלו, שאלה אמיתית שאלו, איך אומרים נחם על ירושלים החריבה, אומללה, מבלי בניה, ירושלים יותר גדולה מפריז היום, מה השטח שלה? ירושלים הייתה אף פעם כל כך גדולה, לא בשמן שלמה המלך, לא בזמן, לא בזמן הורדוס. עם כל הבניינים היפים והגדולים של שלמה או של הורדוס, ירושלים היום הרבה יותר. אז מה? כי כן אנו את בית המקדש. האבלות צריכה להיות, לכן אנחנו אומרים עוד נחם, זה לא רק בגלל שאנחנו לא רוצים לשנות את הנוסח של התפילה, אלא אנחנו לא יכולים להגיד נחם, בגלל שעדיין בית המקדש לא נמצא במקומו, אז צריך
להחדיר את זה ללב, והרגשות נמצאות, לפעמים אנחנו רדומים, אז צריכים לחדש את זה, לרענן את זה, על ידי שנחשוב קצת מה זה בית המקדש, כמה זה חשוב, שהשכינה עדיין בגלות וכדומה, ואז האבלות האמיתית, כמו שחזר לו, במקום המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה, לא רק יזכה בעתיד, אלא זה עצמו זכות גדולה, שאדם מרגיש את העניין הזה. אם בטבע אנחנו אפשר להרגיש, רק צריך לחדש את זה, כמו שרבחן אומר, השורשים נמצאים בנשמה, אבל אדם מתעלם מנה, ואנחנו גם הנושא של ארץ ישראל, ירושלים וכל הקושה, נמצאים בנשמות שלו, אני רואה שכל הבריאה מרגישה את זה. אבל צריכים, זה התפקיד שלנו, בימים האלה כבר אנחנו נמצאים בחודש הארץ בתוך הזה. אם אנחנו נחדד את זה, נרגיש את זה, אז באמת זה הזכות של הגאולה.